של חמישה שחקני הגנה, שני שחקנים שירוצו למעלה, גם זריאן וגם ג'סי, הם יצטרכו לעשות את התנועה בין הקווים של באר שבע על מנת להביך. שני השחקנים המשמעותיים במערך כזה, תסכים איתי עם האור, זה גרצ'קין מצד אחד ומצד שני הרמן, זה שני שחקנים שיצטרכו לעבוד פקטור, כי בסופו של דבר שאתה מסכים חמישה, חמישה שחקני הגמה, אם אין לך את שני השחקנים האלה זה לא שווה שום דבר. באר שבע, עם כל התבניות האלה, שריקת הפתיחה, הכל משתנה, הכל דינמי. טוב, אז תעשה לו את זה, תעשה לו את זה. הכל כבר ככה, שלוש שניות. הגיע מאור בוזגלו, נראה מה עשה ללוח הטקטי, מה שבוני לא הצליח שנה שלמה. כל הכבוד, מאור. יפה אמרת. אז זה הולך...